ילדים, והרבה פעמים הילדים שלנו סובלים מחרדה חברתית ומסתירים אותה. עמוק עמוק. כן. איך אנחנו נזהה אותה, ומה אפשר לעשות כדי לשחרר את הילד מהמצוקה? אור הגולן נמצאת יחד איתנו. בוקר אור. בוקר טוב. אז עם איזה מצוקות באמת ילדים מתמודדים? יש באמת הרבה מאוד ילדים ונוער שסובלים מחרדה חברתית. זה מתבטא בקושי לייצר חברים, קושי ללכת לחברים, להזמין חברים, לדבר עם המורים. לדבר בכיתה, להצביע בכלל. לדבר בכיתה, להצביע. חרם חברתי. כן, היעלבויות. צריך רק לנצח, לא יכול להפסיד, לא יכול להתגבר על הפסד. ובטיפול שאנחנו עושים, שהוא ארבעה שלבים, ארבעה מפגשים, ניתן לעזור לילד להתמודד, להתגבר על המחסומים הרגשיים ולחזור חזרה לחברה. הצורך לחפש, לייצר מיומנות חברתית הוא משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, ואם אנחנו עושים אותו בגיל צעיר, אז אחרי זה יש לזה השפעה עלינו כבוגרים. אם אנחנו לא מקבלים את המיומנות הזאת שהיא חשובה לפחות כמו הלימודים, אם לא יותר, אז אחרי זה גם כבוגרים יש את הבעיה. אז למשל הייתה לי ילדה, נערה בת 16 בכיתה י' שהגיעה מאיזושהי סיבה, משפחה באמת טובה ותקשורת טובה והכל, פתאום בתחילת שנה שעברה הפסיקה לדבר עם חברים, הפסיקה לדבר עם המורים, הפסיקה להיות פעילה, הפסיקה ללמוד, לא ידעו מה קרה לה, ובאמת לא הייתה איזושהי סיבה, גם היא לא ידעה להסביר. סימפטומים של דיכאון. ממש, כן, ממש, עם הבחנה אפילו של דיכאון. ילדה יפהפייה, רואים אותה ממש פנים קבועות, זה היה ממש מפחיד, ממש מבהיל לראות אותה. עשינו את הטיפול, תוך כדי הטיפול כבר באמצע, עוד לא סיימנו, זה טיפול קצר, זה רק 20 דקות למפגש. היא כבר התחילה לתקשר, התחילה לדבר עם חברים. בסוף השנה כבר התאוששה, עשתה ציונים מצוינים, חזרה לעצמה, חזרה להיות פעילה. זאת אומרת שהסיבה ש... לא נמצאה, אבל... מצאנו, זה לא משנה מה עורר את זה, יש איזשהו טריגר שעורר את זה, יש לנו מחסומים רגשיים שהם יכולים להיות רדומים, ופתאום בטריגר מסוים יכולים להיות פעילים. ואז שהם פעילים, לפעמים אנחנו חושבים איזשהו אירוע מסוים הוא עורר את זה, אבל הרבה פעמים שאנחנו בודקים, זה לא דווקא אירוע, זה איזשהם מחסומים שהם באים מגילאים יותר מוקדמים, והגוף, בגלל שהוא יודע, מאפשר לנו לדעת את הנתונים האלה ולנקות. ב-20 דקות של טיפול אינטנסיבי כזה, לשחרר את ה... כן, זה כושר התנגדות השרירים, מלל מסוים, מגע עדין והדמיה. הגוף יודע. כל מה שצריך זה להוציא את זה, לזהות את זה ולנקות את זה, ולא לתת לזה להפריע. שהייתה לנו ילדה בת... אפילו עכשיו הגיעה, בעקבות פעם קודמת שדיברנו, אמא עם ילדה בת 7, כיתה בית, הייתה בסדר עד עכשיו, פתאום בתחילת השנה הזאת, היא לא יכולה להיפרד מהאמא, היא עם האמא כאילו מחוברים באזיקים, לא לבית ספר, לא לשירותים, לא לישון, לא שום דבר, הם כבר, כל המשפחה מנוהלת סביב זה, הם לא יודעים בכלל מה לעשות. הם באו לעשות את המפגש הראשון, לא הספקנו לעשות את הכל. ואז תוך כדי שכאילו הם קמים, שמים את הטיפול, מסבירים ככה, עוד לאימא קצת, הילדה פתאום קמה, הולכת לחדר קבלה, לשחק עם הזה. הם נשארת עם הפה פעור. ואימא, זה לא קרה לנו, אנחנו עוד 3 חודשים. איך את מצליחה, אורה, מה ההסבר? אני מצליחה, אני מנסה להבין, אנחנו נפגשות כבר מספר פעמים כל פעם על נושא אחר. מה שקורה זה שיש לנו מחסומים רגשיים שמנהלים אותנו, חלקם אנחנו מודעים וחלקם אנחנו לא מודעים לזה, וכשזה מנהל אותנו זה ישפיע לנו על התפגוד ועל התגובות ועל האופי ועל כל מיני דברים, וזה יכול להתבטא בכל מיני צורות. זה יכול להתבטא אצל ילדים שהכל דינמי, אצל ילדים וגם אצל בוגרים, אצל כולנו זה מנהל. אגב, תתפלא לשמוע שמאוחר יותר בתוכנית אנחנו נדבר על חסימות רגשיות שיש במיוחד אצלכם אנשים, ואני יושב כאן רגע עם 4 כאלה. אז סליחה, זה לא אני אמרתי, זה כותבת הספר שתתארח כאן יותר מובן. ועוד מעט אולי גם הצופות שלנו יבינו מה חוסם מבעדן מלהתקדם בחיים. מניסיוני, גם נשים וגם גברים סובלים, וכל אחד צריך לנצל את ההזדמנות לנקות את זה, כי זה חוסם לנו את הפוטנציאל בכל תחום בחיים. אבל לעולם לא נותן את זה. סובלים בשקט. אתה יודע, בגלל זה אתם סובלים יותר. מתאימה. תודה רבה לך, אורה גולן. תודה רבה לכולכן, היה מרתק. מה רצית שירי? רגע, שאלו אותה שאלה. שאתמול, זה חדשה קצת עצובה. זה שלך פשוט. זה חדשה קצת עצובה. אתמול, זאת אומרת, עצובה למי שאכפת לו, אבל מכבי תל אביב אתמול הודחה מגביע המדינה. זה עצוב? לא, זה עצוב לכולם. זה עצוב לחלקים רבים. ומה שמעניין, זה שמי שמטפלת בשחקני עירוני נהריה, שהדיחו את מכבי תל אביב, הלא היא במקרה. אורה גולן. ואנחנו בשבוע הבא, בעצם עוד שבועיים, נדבר איתך על חסימות רגשיות אצל ספורטאים תחרותיים. מצוין. אצלם יש הרבה כאלה. הרבה מאוד.